שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואני מזמין אתכם להיות מנויים שלנו ביוטיוב. אנחנו נודה לכם על כך מאוד מאוד. שלום לך פרופסור דוד פסיג, בשיחתנו השלישית אודות העתיד בעוד 100 שנים, ויש מלא סקרנים לדעת מה יהיה בעוד 100 שנים, אבל לפני כן מה שעכשיו, עכשיו זה פרסומת אחת, בסדר? בבקשה. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אחרי הפרסומת, שלום לך, הפרופסור דוד פסיג. הפרק השלישי מוקדש לחבל ארץ שלא ברור לי מהו בדיוק, גבולותיו בוודאי אינם ברורים. עתידו נראה לי לוט בערפל, אלא אם כן אתה תאיר את עיניי ואת עינינו, וגם הפנים שלו נראה לי כל כך מלא מתחים ועוינויות, שלא נראה לי איך הדבר הזה, החבל ארץ הזה, ימשיך להתקיים במתכונתו הנוכחית, ואני מתכוון אירופה. אירופה, נכון מאוד. אז איך תהיה אירופה עם כל האיבה הפנימית וכל יתר הדברים, ועכשיו אתה. אירופה מנסה להתאושש ממשבר בלתי רגיל, שקוראים לו מלחמת העולם הראשונה והשנייה. מלחמת העולם הראשונה מתו בעולם, בכל המקומות, משהו כמו למעלה מ-30 מיליון איש. מלחמת העולם השנייה, למעלה מ-70 מיליון איש. והם בטראומה בלתי רגילה. ואחר המלחמה הם באו ואמרו, אנחנו חייבים להפסיק עם זה. איך עושים את זה? בואו נתחיל להתאחד. בואו נתחיל לייצר איזשהו גוש. בהתחלה נעשה את זה בהסכמי סחר, ואחר כך נעשה הסכם מוניטרי, ואחר כך נעשה פרלמנט, ואחר כך ונבנה ישות חדשה שבנויה במספר ישויות, במספר מדינות. אירופה עשתה את התהליך הזה לאורך הרבה מאוד זמן. התאחדות ועוד התאחדות ועוד התאחדות ועוד התאחדות. אנחנו נמצאים כרגע בשלב של 28 מדינות שמנסות להתאחד לקהילה אירופית אחת. אוקיי? אבל ההתאחדויות הללו זה לא עכשיו, זה מאז כבר ימי קדם, מאות בשנים. על מנת להתאחד, הם צריכים לבנות איזשהו נרטיב, שהוא הופך להיות הייעוד של האיחוד הזה. כרגע יש להם איזשהו רעיון גדול, כמו שלאמריקאים היה הרעיון של חופש הפרט. לאירופאים יש רעיון שנקרא Unity in Diversity. זה האחדות שבשונות. הם מנסים לייצר מעין איזושהי ישות שהיא מאוחדת במעטפות שלה, אבל בתרבות ובלשון יש בה שונות רבה. אוקיי? אני מציע לך ולי להתפלל שזה יצליח להם. למה? כי אם זה לא יצליח להם, זה חזרה למלחמות. אין באמצע כמעט. ואנחנו רואים את זה. מי שלא באיחוד הזה, מוצא את עצמו במלחמה מיד. עם קבוצות אחרות, תראה את אוקראינה ואת רוסיה. אם אוקראינה הייתה באיחוד, רוסיה לא הייתה פולשת, כנראה. מי אמר? כנראה. אוקיי? כי אם הייתה פולשת כנגד האיחוד. היא עשתה את זה כי פחדה שהיא תתאחד. והיא עשתה את זה לפני שהיא תתאחד. אז זה היגיון מסוג מסוים. השאלה איפה אירופה נעה. אירופה נמצאת מבחינה דמוגרפית בצרה צרורה. שוב, שיעורי הפריון שלהם מאוד נמוכים, יש מה שנקרא שיעורי תחלופה, על מנת שאוכלוסייה ותרבויות המשיכו להתפתח, האישה צריכה להביא 2.1 ילדים, הם רוב המדינות שהן מתחת ל2.1 ילדים, הדרך היחידה שלהם זה להביא מהגרים. איזה מהגרים שאתה לא מביא, זה מהגרים שהם לא ברוח הנוצרית של אירופה, לפחות ב2000 השנים האחרונות, כפי שהיא התפתחה. ואלה שנכנסים, הם מאתגרים את הזהות האירופאית, ולא מוכנים לקבל אותה, ולא מוכנים להתאמה בה, הם רוצים להפוך אותה למוסלמית. פחות או יותר, לאו דווקא מוסלמית, אבל לדומיננטי כרגע רוצים להפוך אותה למוסלמית, כי יש עוד מאבק אדיר בין האסלאם לבין אירופה. האסלאם חושב שאירופה זה שלו בכלל. שזה מדהים, אה? שזה כן, הם הגיעו גם עד ספרד, כמעט כבשו את כל אירופה. פרופסור שביט, נכון, הבן של יעקב, שנכון שהוא חי שם איזה 2, 3, 4, והוא מתאר את זה. כן, כן. מדהים. כן, כי... נעצור כאן לשאלת ביניים. צבי שנרופס, תגיד לי,
מה קורה? לא, כמובן מה קורה. אבל מה קורה זה לא שאלה שאני אשאל אותך. תגיד לי, אני מנסה להבין עכשיו על רקע מהומות שהראו בשבוע שעבר, אני לא יודע מה איתם, פתאום הם נגוזו. יש עדיין מהומות בצרפת? עדיין קצת, כן. רק לא כותבים על זה כל כך. טוב, נגמר, העניין העולמי נגמר. בזה. ואני מנסה להבין את הדור השלישי. אלה שעכשיו השתוללו, זה הדור השלישי. הרי אתם באתם להיות בצרפת. מילא דור האבות המהגרים תמיד בצרות גדולות. הדור השני לעתים כן, אבל הדור השלישי, הוא מנסה להיות חלק מהמקום. והמקום הזה השפיע לכם רוב טובה בסופו של דבר. הכל פעמים יש לו מה להציע לכם. למה אתם לא משתלבים בו? צריך להיות פיירים, אוקיי? הרבה מאוד רוצים להשתלב. לא נותנים להם? הרבה לא נותנים להם. זה בתת מודע. האירופאים זה לא אמריקאים. הם לא מכילים. האירופאים יש להם אמונה בזהות האירופית שלהם. ולכן הם גם נוצרים תופעות לוואי. עכשיו, תופעות הלוואי האלה, כמובן, זה מה שאנחנו רואים כרגע. ותופעות הלוואי הללו הם מצד אחד בגלל שהאסלאם והמוסלמים, הרבה מתוכם, לא רוצים להשתלב בתרבות חדשה. למה הם באו? כדי לברוח מעוני ומתנאי מחיה קשים. מאוד פשוט. הם אלה שבאים מאפריקה, מכל מיני צורות, הם לא רוצים להיות בתוך מדינות נחשלות. הם רוצים מדינה מפותחת, מתרבות. אבל לא דת, הם לא מוכנים לקבל את הדת הנוצרית. כי האסלאם יש לו בעיה. האסלאם מאמין שכל המין האנושי הוא קודם כל מוסלמי. זה שהוא הפך להיות נוצרי, זה חטא, צריך להחזיר אותו בחזרה להיות מוסלמי. כשאתה נולדת מוסלמי, כל יצור אנוש הוא מוסלמי. זה חינוך, זה תפיסת עולם שלא מאפשרת לך, ללכת בחזרה לחטא? עכשיו, זו פחות או יותר הרקע נקרא לזה המנטלי. וכמובן, הרקע הסוציו-אקונומי לא נותנים. הרבה מאוד אנשים היו רוצים להשתלב, אבל לא נותנים להם. וגם מתקשים להשתלב, כי יש פערים. אז זה מה שאנחנו רואים כרגע באירופה. הווקטור של זה די מפחיד. לפחות אותי, כשאני מנתח תהליכים שמתרחשים באירופה, אני יודע שאירופה לוקח לה תקופות מסוימות שהיא קצת יותר מכילה וקצת יותר פתוחה, ואחרי זה היא הופכת להיות מאוד אכזרית. פעם אחר פעם היא אכזרית כלפי מיעוטים שלה. אכזרית וכל פעם דרך חדשה. הדרך הכי בולטת שלהם לאורך כל ההיסטוריה זה גירושים. מגרשים כמובן גדולות מאוד. הגענו לנקודה שממש נשבעתי שאני שואל אותך. האם יש סיכוי? אתה מדבר על הוקטור, כלומר על הכיוון העתידי בזמן. אתה אומר שהכיוון העתידי בזמן קשה. אני שואל אותך, האם הוקטור שאתה מדבר עליו, אם כן, הוא גם כולל את האבקואציה? כלומר, את הפינוי, את הגירוש, ולהגיד שלום, תחזרו הביתה, נגמר העניין. כן. זה מפחיד. כי אתה לא יודע בדיוק איך הם יעשו את זה. איך זה ילך? זו הבעיה, אתה לא יודע, ההיסטוריה הרי לא חוזרת על עצמה אותו דבר. ההיסטוריה מקבלת וריאציות. אצלנו זה קיבל וריאציה של חדרי גזים. אני לא יודע מה יהיה. יכול להיות פצצות אטום. אני לא יודע מה יהיה. אבל זה מסוכן מאוד, ואנחנו כיהודים צריכים להרים את הדגל, להגיד אוי ואבוי, שזה יחזור שוב. וזה לא חשוב מי זה. כי זה בוקה ומבולקה, כי זה קטסטרופה לכולנו. לעולם? ולעולם, ברור. עכשיו תגיד לי, מה המנגנון, מהם המנגנונים החוקיים באמצעותם ניתן לגרש אזרחים? במסה עוד, הרי כולם אזרחים היום. אבל גם היהודים היו אזרחים. איך שכחתי את זה? ועוד אני בן שלהם. כן, תראה, כאשר עולה קבוצה, וזה לא צריך להיות הרוב, זה צריך להיות 20-30% שמשתלטת על מערכת, ומחליפים חוקים וכלי קלות. זה לא חדש בהיסטוריה, וכל מי שחושב, לא, אנחנו במאה ה-21, זה לא יקרה שוב, עבודה בעיניים. כמו שאמרו, פוקויאמה, קץ ההיסטוריה, אין יותר מלחמות, המערב ניצח, הדמוקרטיה ניצחה, באו הרוסים והראו לכולנו איך עושים מלחמה כמו ימי הביניים.
כמו ימי הביניים, מה שהרוסים עושים באוקראינה. זה לשחוט, זה להרוג, זה להרוס, לא משנה מה, כלום. ולגנוב הכל, וילדים. עשרות אלפי ילדים. נכון. כמה זה? הבנתי שכבר 70-80 אלף משהו, מספר עצום. אי אפשר לדעת בדיוק כבר, זהו. מסכנים ההורים, זה כמו ימי הביניים, אם לא הרבה יותר קדום. המין האנושי הוא אכזר. רגע, אני רוצה להתעכב כאן שנייה אחת. אנחנו עוסקים באירופה ובפינות שונות של אירופה. האם אני צודק שכשהרוסים גנבו איזה 80 אלף ילדים, ואם זה מה שהם מפרסמים, הוא מתפרסם ברוסיה כנראה הרבה יותר, נכון? האם אני צודק שזה צעד חכם מאוד מבחינת פוטין ועם הרוסיה? ודאי. תסביר למה. משום ששיעורי הפריון ברוסיה הם מאוד נמוכים, 1.2 ילדים לאישה. זה ברור שרוסיה דומד, מה שנקרא, מבחינה דמוגרפית. אז מה עושים? מביאים ילדים, כמו שעשו בהיסטוריה. וזה אותו עם בערך. כן, אותו עם, לא בערך, בדיוק. אוקיי, קצת שפה שונה, קצת זה... האם יכול להיות שלכם פרצה המלחמה? זו אחת הסיבות. וואלה, לא אמרת... בספר 2048 אני מנתח את הדמוגרפיה הרוסית, ואומר, זו הסיבה שהם ייקחו ילדים. כמו שקרה לאורך כל ההיסטוריה. כשיש כזה דבר, בדרך כלל הורגים את המבוגרים, לוקחים את הילדים, או כעבדים, או כבני בנות זוג. לאורך כל ההיסטוריה. אנחנו מכירים את זה מספרות השו"תים, מי שרוצה להתעניין, שיתעניין. אוקיי, בוא נתבונן כמעט, בצרפת דיברנו, גרמניה דיברנו, אנגליה נראית הרבה יותר רגועה, אני טועה, או כל מדינות בנלוקס, נראות הרבה יותר, הן מפולגות, לפחות בלגיה מפולגת בתוכה, אני מסתכל בספרד, עם המחלוקת הפנימית, הבדלנות הפנימית, אבל בסך הכל מדינה אחת. עוד לא התאחדו עם פורטוגל, ארצך לשעבר. תראה, יש וריאציות בין המדינות, כל מדינה נמצאת בשלב אחר בהיסטוריה שלה. אנגליה ידועה כאחת שכל הזמן התלבטה להשתייך או לסגת. להשתייך או לסגת של העליות ומורדות. אנחנו כרגע נכנסנו בחזרה לשלב של לברקסיט. יש כבר תנועה תת-קרקעית לחזור בחזרה. חבל שלא התייעצו איתי קודם. כן, זה ברור. תשמע. מעשה מטומטם, נכון? אתה מבין את... דווקא מבוגרים. דוד, סליחה. אז אם כך, אני רוצה לעצור פה רגע באירופיות, נעשה תחנה, קלקל את דבריי ואת מה שאני חושב עד היום. אני לאורך כל התהליך של הברקסיט, כל הזמן אמרתי, איך אתה מסתכל בעם חכם, נבון, עתיק, עם תרבות ומה שאתה רוצה, ועתיקות, איך העם עושה שטויות קולוסליות. לא, זה לא שטות. ואתה אומר שזה חכם? חכם מאוד. תסביר לי. כי קודם כל, מי שהצביע בעד הברקזיט זה המבוגרים. הצעירים הם כבר יותר בינלאומיים, לא מעניין אותם לפה, לא מעניין אותם תרבות ושורשים. בינלאומיים, זה אומר כלל אירופאים. כלל אירופאים, אוקיי. המבוגרים, יש להם את הזיכרון. הם זוכרים את אנגליה הגדולה. הם זוכרים את אנגליה הגדולה, הם זוכרים את אירופה, מה המשמעות שלה. לא רוצים להיות שייכים לבלגן של אירופה. אחד הבלגנים הגדולים זה הפלישה של הרבה מאוד מהגרים בלתי חוקיים. הם רצו להפסיק את זה. זה מנגנון של הישרדות, מה שהמבוגרים האנגלים עשו. עכשיו, נראה עם עליות ומורדות, צריך לראות איך זה עוד ימשיך להתפתח, אבל זה, כל אירופה עדיין נמצאת בשלבים הראשוניים של האיחוד הגדול הזה. ויש בזה תהליך ארוך, שיש בו גם, הפחד הכי גדול אגב של מי שיעזוב, זה יוון. זה לא, אורגנית הם לא אירופאים, היוונים. אבל האירופאים מוכנים להשקיע הון עתק כדי שהיוונים... אבל הם עשו את זה, והיוונים בלי זה לא היו יוצאים מהמשבר שלהם. נכון, אבל למה הם מוכנים להשקיע הון עתק? כי הם מבינים, הגרמנים, הם מבינים שאם יוון תצא, אז הכל מתחיל להתמוטט, אי אפשר יהיה לעצור את האיחוד הגדול הזה, המשמעות של זה היא מלחמות. אם אני מבין את יוון נכונה וביקרתי בשנים האחרונות הרבה שמה, אני לא רואה שמה רצון חברתי פוליטי, הכל פעמים לא שמעתי אותו ממש. אני יודע שיש דיבורים כאלה שהמסה רוצה להיפרד מהשוק. מה, היוונים? כן. לא, היוונים יש הרבה מאוד שהם נגד השוק האירופי. במצבים הכלכליים הקשים. מה שגרם... אז, אבל עכשיו הם מצב... עכשיו הם התאוששו, נכון מאוד. דוד, כשאני בוחן את אירופה, אז אני אומר ככה, אחד, מוקש גדול מאוד, הקהילייה המוסלמית, שנניח דניס שרביץ, המוכר לך מן הסתם, הפרופסור, אמר, זה שטויות, כבר לפני 20 שנה הוא אמר לי בזה, זה כמה אחוזים, וגם היום הוא ממשיך להגיד, הכל בסדר. כן, 15%. כן, רק. אתה אבל לא חושב שזה ככה, אתה חושב שזה מוקש גדול, שיכול להיות פיצוץ גדול. כן, בגלל, אם לא היו שיעורי פריון נמוכים לקהילה האירופית,
זו לא הייתה בעיה. אז גם לא היו מהגרים, זה היה באיטליה. בדיוק. ויש דבר נוסף. בדרך כלל, דור שלישי ורביעי של מהגרים הופכים להיות כמו הקהילה אליה הם היגרו. מבחינת שיעורי פריון. כן, כן. לא, מבחינת שיעורי פריון. אוקיי? זאת אומרת, אם הקהילה המוסלמית תרד בחזרה בשיעורי הפריון, בסביר להניח שזה מה שיקרה, אז לאורך המאה ה-21, לאט לאט זה יתפוגג להם. בפנים. הבנתי. כלומר, בימי חיי אני לא אזכה לראות אירוע מסעיר כמו אבקואציה באירופה. דוד, אני רק רוצה לעשות סיבוב מהיר על העניין האירופי. רוסיה, אוקראינה דיברנו, אתה מוכן לשים את תאריך קץ המלחמה שם? אני בהתחלה אמרתי בין 2 ל-3 שנים. נכון, כתבת, מה זה אמר? נכון מאוד. אנחנו בסך הכל 1.5 שנה. אוקיי. כלומר, אנחנו צריכים לפחות עוד חצי שנה מלחמה, כדי שנגיד, דוד צדק גם בטיימינג של המלחמה. היום ונורא אנחנו צוחקים, אבל זה חיי אדם בארץ שהיא הרוסה. הרוסה לחלוטין. ושוד של כ-80,000, ואתה משער שזה פי 4 ילדים. אוקיי. דיברנו על מרכז אירופה ועל התנועות, הזכרנו את התנועות הבדלניות. אתה רואה בזה איזשהו כוח כלשהו, או שזה סתם רעשים, נניח? זה רעשים. היפרדות פה והתבדלות שם, זה רעשים, האינטרסים של האיחוד נותן הרבה מאוד תוצרים חיוביים, וזה בדרך כלל יגבר, אלא אם כן מדי פעם מישהו ככה. אין סיכוי לעין כרגע שאיזשהו גוש אירופי כולל, או מדינות אירופיות חוזרות להיות משהו כלל עולמי בקנה מידה גדול, נוסח הודו, סין, ארצות הברית וכיוצא באלה. לא במאה ה-21. טוב, אני רוצה סיכום בטובך, אם תסכים, מצב היהודים בעוד 100 שנה. קצת דיברנו בסדרה. כן, מצב היהודים, אנחנו למעשה מהפכים היסטוריה של 2,600 שנה, של גלות, אנחנו חוזרים להיות עם נורמלי, פחות או יותר, עם ארץ ועם ריבונות ועם עצמאות ועם תצרות שלנו ועם הבלגן שלנו ועם האופי שלנו, ויהדות העולם הולכת ומצטמקת. סוף המאה ה-21 יהיו בערך 24 מיליון יהודים בעולם, 20 מיליון בארץ ישראל. 4 מיליון זה טוב תמיד. לא לשים את כל הביצים בכל מקום. לא תמיד זה טוב לשים ביצים בכל מקום, אי אפשר לדעת, שלא נדע מצרות, עוד מה יכול להתרחש במאה ה-22. זה פחות או יותר המהלך הגדול שמתרחש בהיסטוריה של העם היהודי, והוא כואב והוא קשה, כי אנחנו צריכים להשתנות. אין, זה לא היהדות של 2,000 השנים האחרונות. מה זה נקרא להשתנות? להשתנות החל מלשנות את סדרי העדיפויות שלנו, שיקול הדעת שלנו, המיינדסט שלנו למשל. היהדות הייתה קהילתית. החל מההלכה התפתחה עם מיינדסט קהילתי, ולא היה מיינדסט לאומי. איך אתה בונה מוסדות כלכליים, חברתיים, לאומיים, לא איך אתה בונה קהילה. אבל בנינו, מה פירוש איך אתה בונה? בנינו. לא, עכשיו צריך לתת לזה תוכן. עד עכשיו, תחשוב, למשל, דוגמה, כשהמיינדסט הוא קהילתי, ואתה רוצה לבנות בית כנסת, ואתה מתחיל לחפור, ואתה מוצא קברים, אתה מפסיק לחפור. במיינדסט לאומי, אתה לא יכול להגיד, רגע, אני רוצה לבנות בית חולים, התחלתי לחפור ואני מוצא קברים, אני עוצר לבית חולים. כל הארץ מלאה בקברים. זאת אומרת, המיינדסט הלאומי הוא שונה לחלוטין. אותו דבר בדברים כלכליים, אותו דבר במדיניות חוץ, אותו דבר בהרבה מאוד סוגיות. אנחנו עדיין קהילתיים, יש עדיין קהילות, אני לא אוהב שקוראים לזה שבטים, כי זה לא נכון, אבל אנחנו עדיין קהילות, אנחנו צריכים לצאת מהמיינדסט הזה של קהילות. אתה חושב שזה יקרה? אין לנו ברירה, זה משפיע, האדמה משפיע עלינו. המאבק הנוכחי הפנים חברתי מפחיד אותך? אותי מאוד אגב, לכן אני שואל. אני חושב שאני אפילו שמח. הוא כואב, הוא קשה, הוא מעצבן, אבל אני שמח משום שאנחנו סוף סוף מתחילים לעסוק בסוגיות היותר עמוקות של הזהות שלנו. מה זה מדינה יהודית דמוקרטית, מה זה דמוקרטיה, מה זה יהדות במלאום, מה זה הרבה מאוד סוגיות שדחינו אותם על מנת קודם כל לבנות בית לאומי. עכשיו אנחנו מתחילים לעסוק בסוגיות הקשות, ובהתחלה יש את נקודות השבר בין הרבה מאוד רעיונות, עכשיו צריך לברר את הרעיונות, הרבה מאוד רעיונות לא יחזיקו מים מהצד הזה ומהצד ההוא, ולאט לאט יצוצו הרעיונות היותר מגובשים, שהם אלה שיובילו אותנו לשלבים הבאים של ההתפתחות שלנו. אבל עם כאב.
כי לא קורה, זה לא, אנחנו יהודים לא עושים הכל בניחותא, אנחנו הכל, כל משפט זה טיל טמהוק. ככה אנחנו. ככה אנחנו. יש לי קולגה בשבילך שהוא חושב ממש כמוך, דברים דומים מאוד, כיוונים טיפה שונים, וזה הפרופסור דן שפטן. יושב ואומר לי, אני מאושר מה שקרה, אתם לא מבינים כמה זה טוב בריא, אל תיבהל וכאלה. כן, אלא אם כן מישהו יעשה שטות. זה תמיד יכול לקרות. וזה תמיד יכול לקרות, ואז צריך גם תהליך של הבראה מהשטות. אוקיי? מכל הצדדים. אומר לך משהו לפרידה היום, לא כל החיים, חלילה. חלילה. בדיוק. בימים אלה שאנחנו מקליטים ימי בין המצרים, לנבואות נחמה יש תפקיד אדיר בחשיבותו. תסכים איתי. הנה יושב פה נביא נחמה. אני מאוד מנחם. אני חושב שאני כותב על זה הרבה, אני חושב שאני אומר את זה באופן מפורש. חיכינו לימים הללו 2,600 שנה. אנחנו לקראת לידה חדשה של עם, שיש בו לאומיות שלא הייתה לנו, שיש בו ריבונות של העם ולא של המלך ושל הכהן ושל הרב, עצמאיים, מעצמה אזורית, הכל מתנקז לנו לקראת הלידה החדשה, וזה לא אנחנו הלידה החדשה. אלא? זה הילדים שלנו. הם יותר בני חורין, הם יכולים לנוע בכל מקום בעולם, הם יותר באים עם רעיונות, הם נסעים וחוזרים והם בטיילים וברואים. יש להם כבר את השפה החדשה של הדור, לומר אלקטרוניקה למיניהם? כן, ויש להם כלים חדשים, ותמיד יהיה רעש במערכת. אנחנו יודעים לעשות רעש. אגזול עוד דקה מכם, גבירותיי ורבותיי, אגב המשפט שעכשיו דוד אמר, אני לא יכול שלא לשאול אותו. כלומר, אתה בכלל רואה אותנו ברגע זה כתהליך לידה מחדש? כן. אנחנו לקראת לידה של עם שיש בו פן לאומי. דרך אגב, עדיין הרבה מאוד עמים בעולם לא מקבלים שיש לנו פן לאומי. הם עדיין טוענים שאנחנו רק דת. שאנחנו בכלל לא צריכים בכלל חבל ארץ. יש לי רק תשובה אחת בשבילם. שלחו לכל האורחות. בסדר. ה-BDS עובד על זה קשה, על מנת ש... אז זו למשל דוגמה. יש לנו גם את הפן היותר חשוב, שאנחנו בחזרה מחוברים לאדמה, לקרקע. אנחנו לא מבינים את מלוא המשמעות, מה זה להיות מחובר לקרקע. איך הקרקע משפיעה על האופי שלנו, איך מזג האוויר משפיע על האופי שלנו, לטוב ולרע, אוקיי? הרבה מאוד דברים טובים יוצאים, למשל, אחד הדברים הטובים מזה שמזג האוויר הוא כזה, זה שאנחנו חמים, אנחנו ויטליים, אנחנו לא מתכנסים וקפואים. זה למשל דוגמה אחת. זה שהקרקע עליה אנחנו יושבים היא קטנה, הופך אותנו מאוד משפחתיים. כל ערב שבת, כולם מתקבצים, לא משנה איפה אתה גר, כולם באים, לך לארצות הברית, אתה לא יכול להתקבץ, אי אפשר להתקבץ. והמשפחתיות הזו, זה בונד בלתי רגיל שיוצר את התשתית, עליה אפשר לבנות דברים נפלאים. שימחתני בני, שימחתני. ידידי, הפרופסור דוד פסיג, תודה רבה לך על הסדרה הזו. אתם גבירותיי ורבותיי, מסקנה משלושת הפרקים שעסקנו בהם, ומי יודע אולי גם בעתיד נוסיף עוד, מסקנה אחת חשובה מאוד. אנחנו חייבים, מוכרחים, צריכים לחיות עוד 100 שנים, ואני מאחל לכם את זה כדי שנראה אם דוד צודק או לא בכל התחזיות, ודאי באשר לעם היהודי. דוד פסיג, תודה רבה לך. רבותיי, תודה רבה לכם. אני מקווה שהרחבנו קצת חשיבה ודעת, חלק מהתפקידים של הערוץ הזה, ערוץ טוב, אנחנו משתדלים יותר ויותר, ונעשה זאת עוד ועוד, סדרות קטנות שיורדות לעומקם של דברים. זהו זה. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים. כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.